תודה שהצטרפת. שתרוץ לאיחור? לא איחרתי. פעם באה אני לא אכניס אותך. לאן? זה אוטו שלי. שי בוכמן! אני מתלוצצת. סע. שי, שים את הטלפון בצד, זה לא מכובד. סליחה. אני אחרים לך אותו. טוב, הנה, אני שם אותו בצד, עכשיו אני באמת איתך. אז מה עושה בחיים? אני מורה. וואו, זה ממש ראוי להערצה. מורה ביסודי, תיכון, איזה כיתה? סיינס. כן, שי בוכמן? המורה, אני יכול רגע ללכת לשירותים? ברור, מצחיקול. תחזור מהר. ואז היא אמרה לי, נגמר הקפה בחדר מורים, אתה קולט? איזה מירים המורה. אתה מה זה אוזן קשב? מה זה הפתק הזה? זה החשבון. אולי תספרו לי מה מצחיק פה שגם אני אצחק, אה? מה כתבת לו? כתבת לו שאני חופרת? אתה רוצה שיעור פרטי? הלו, אימא? את יכולה לבוא לאסוף אותי? המורה צעקה עליי. ערוץ 15. בלעדי בפרטנר TV.